אנחנו נמצאים עם ליאור אסולין, חלוץ של הפועל באר שבע. ליאור, מה שלומך? בסדר, תודה. תראה, כל אוהד כדורגל זוכר את התקופה שלך בבית ירושלים, שהיית שד. אתה חושב שעכשיו, אחרי כל המעברים בקריירה שלך, אתה חושב שעכשיו אתה נמצא בקבוצה שתיתן לך את הבמה המתאימה לפרוץ חזרה קדימה? אני חושב שהפועל באר שבע זה מועדון גדול, שכן אני יכול להתקדם איתו ולהצליח. אני מקווה מאוד שבאמת השנה נעשה משהו טוב ובאמת נגיע להישגים שהמועדון מצפה מאיתנו. אתה חושב שנכון לעכשיו בסגל הנוכחי, באר שבע שווה איזשהו תואר השנה? גביע אולי, גביע טוטו? זה מוקדם לדבר, רק התחיל העונה, אני חושב שיש עוד זמן, אבל בגדול אנחנו נראים טוב, אנחנו משחקים טוב, אמנם הפסדנו בשבת, אבל יש עוד דרך ארוכה ואני מאמין שנשתפר וכמובן שנרצה להגיע למקום טוב, להשיג אולי איזה תואר, אבל זה עוד מוקדם לדבר על זה. תראה, רואים מבחינת איך שאתם נראים על המגרש, שאתם אולי די מחוברים, אתם מחוברים גם מחוץ למגרש, הרמה המנטלית, החיבור המנטלי הוא גבוה בבאר שבע? סך הכל זה מועדון טוב, זה מועדון חם עם שחקנים טובים ועם הצוות מקצועי טוב שנותן לנו את כל השקט והחיבור הנכון, וכמובן זה גם בחדר הלבשה, כל השחקנים מכבדים אחד את השני ויש סך הכל אווירה טובה. מקווה מאוד שיהיה באמת הצלחות, שהכל יהיה מסודר והכל יהיה טוב. אתה רואה את עצמך ממשיך בבאר שבע עוד כמה עונות? תן לי לסיים את העונה, נדבר על זה בשלב יותר מאוחר. ליאור, תודה רבה לך, אנחנו מאחלים לך הצלחה, תהנה.